אלה כבר נרשמו. הוא נרשם ממש עכשיו. זה היה מת להירשם. היא נרשמה בלילה. הם נרשמו כבר לפני שבועיים. גם הוא בדרך... אתה כבר רשמים אותי. אותה עוד לא רשמו. תראו כמה שזה עצוב. הנה הצרוף. טוב, כבר הבנת. נרשמת, נרשם. נרשמתם, נרשמתי. נרשמת, נרשם. נרשמתם, נרשמתי. תנו לי בלגן. מה? עוד לא נרשמתם? אתם נורמלים? לכו להרשם כבר. תנו לי בלגן! הרשמה לשנת הלימודים בעיצומה. היי, די נרשמים.